מושב הזורים, קהל קדוש. בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני הגעתי היום לפה, ביקשו שאני אדבר על הנפטר קצת ועל המעלות שהיו לו, ומזה בעצם הכנו את השיעור הזה, שיעור שלי באופן אישי לא היה קל ופשוט לדבר עליו, בכלל לכתוב אותו, ושמי שמקבל את כל הוואטסאפים בארגון שלנו העביר לי את מה שהאימא כתבה, שהיא ביקשה בסוף שלא נקריא את זה, אבל היא ביקשה שאנחנו נדבר על מי זה היה הבן שלה, היקיר שלה, מה היו המעלות שלו, שמזה בעצם הכנו את השיעור היום. אני חושב שזה אחד השיעורים החשובים ביותר שהכנתי אותם. ביקשו מאתמול להיום שאנחנו נכין שיעור בנושא שהוא מתבקש מאוד, נושא שהגמרא עצמה היא מדברת עליו, התורה מעריכה בו הרבה. זה משהו שהרבה אנשים, ואני הראשון אומר את זה, צריך, אני חושב ככה, אני בטוח יותר נכון, להתחזק בו. זה נושא שאני באופן אישי דרשתי עליו כבר לפני חודשיים, אני חושב, ואם זה היה בסוכות אבלים שהוזמנתי אליהם, אם זה באזכרות, ואני חושב שהדבר הזה זה דבר שהוא מוכרח. הוא מוכרח לדבר עליו היום, פחות על הדברים הרעים שבו, יותר על הדברים הטובים שיוצאים ממנו. זה אחד הנושאים אולי בין החשובים ביהדות, אם לא החשוב ביותר, שהרמב״ם הוא מדבר עליו ורבותינו הראשונים מדברים עליו, והגמרא לא זזה ממנו, לא ימין ולא שמאל. וזה אחד הדברים, אני חושב, שקשורים ביהדות בצורה שאין לתאר אותה. זה המעלה בעצם על מי ששומר על הלשון שלו, על מי ששומר על פיו, על מי שבולם את עצמו בשעת מריבה. תראו, דיברתי כבר על הנושא הזה פעם, אבל לבקשת המשפחה הם ביקשו שהפעם אני אדבר על זה מהמקום של לא בואו תראו מה קורה למי שלא שומר, אלא בואו תראו מה קורה למי ששומר על הפה שלו. וכמה הדברים האלה הם חשובים בדור שלנו עכשיו. ואני חושב שדיברתי על זה בשבוע שעבר, אז זה היה בשיעור לקראת הכנה, לקראת חג השבועות, ובשיעור הזה הנפטר היה דוד בן לילה, זה היה השם שלו. אז הכנתי שיעור שהוא מתקשר לדוד המלך, זה מתחבר היה עם חג השבועות. שבוע אחרי זה אני מוזמן לעוד מקום, שגם הנפטר הוא, השם שלו זה דוד, דוד חי. ואמרתי שאם יש דמות אחת בתורה, דמות אחת גדולה, דמות אחת שהיא נשגבה עד מאוד, דמות אחת שקדוש ברוך הוא מזכיר לא פעם ולא פעמיים את האהבה שלו אליו, זה דוד המלך. דוד המלך אומר לנו ודורש לנו בספר התהילים שלו, הוא דורש לנו מי רוצה חיים. הוא שואל, מי האיש שחפץ חיים? מי זה הבן אדם הזה שהוא רוצה באמת חיים? כי אני אגיד לכם משהו, היום בזמן האחרון, בזמן הזה, יש הרבה אנשים שמסתובבים בלי חיים. יש להם חיים, אבל הם חיים מתים בעצם שהם הולכים. איך אמר לי אתמול הרב, אני לא יודע אם הוא שונא את החבר שלו יותר ממה שהוא שונא את עצמו או להפך. אבל מי האיש שחפץ חיים? דוד המלך שואל. אומר, לכו בנים, שימרו לי יראת אדוני על עמדכם. אומר הקדוש ברוך הוא, לכו, לכו תשמעו מדוד המלך, מדוד הבן שלי, כך אומר המדרש. מי זה האיש שרוצה חיים? אוהב ימים לראות טוב. כזה היה גם דוד חי אמרו לי. סליחה? כזה היה אמרו לי גם דוד חי, שהוא היה אוהב לראות
טוב בחיים שלו. הוא אוהב לראות חס ושלום דברים רעים. הוא היה נזהר מאוד ממעשה הגזל, גם זה אנחנו קצת נדבר על זה היום, איך זה מתקשר לזה. ואני חושב שמהשיעור הזה אנחנו ניכנס דווקא למעלות של שמירת הלשון. כמובן שצריכים להגיד, כי גם דוד המלך אומר את זה, שחס ושלום, חס ושלום, לא ניפול בדבר הזה של לשון הרע או בדברים האלה, כי כמה קל ליפול בדבר הזה. אומרת הגמרא, רובן בגזל. רוב האנשים בעולם הזה נכשלים בגזל. מיעוטן בעריות. וכולם באבק לשון הרע. שאלו אותי פעם, רבנו, מה זה אבק לשון הרע? מה זה המושג הזה שכתוב אבק לשון הרע? אומרת הגמרא, אומרים אבותינו, זה שאתה בא לאיזה מישהו ואתה אומר לו, תקשיב, אתה עוצר את עצמך, אתה אומר, אתה יודע מה, אני לא רוצה לדבר עליו לשון הרע. אתה יודע מה, עזוב, עדיף שאני אשתוק. אתה יודע מה, עזוב, אני לא אגיד כלום. אומרת הגמרא, זה אבק לשון הרע. זה לא לשון הרע. אומרת התורה, אומרת הגמרא, וכולם נופלים באבק לשון הרע. בא הרמב״ם הקדוש. אומר, אני רוצה להגיד לכם משהו, לא כולם נופלים באבק לשון הרע. כולם נופלים בלשון הרע. מה שהיו התנאים והאמוראים נזהרים לפני 1,000 שנה, עכשיו, בדור שלי, אומר הרמב״ם, כולם נופלים בלשון הרע. שמעתי את אחד הרבנים שבדור, שואל כזאת שאלה יפה. אומר, שאתה בא ואתה מדבר עם אנשים על הדבר הזה של שמירת הלשון, תראו, הרי השולחן ערוך, הוא לא דיבר על זה. השולחן ערוך אין ללכות לשון הרע. מי שבא והקים את זה, זה החפץ חיים. רבי ישראל מרדים. כשיום אחד באו אליו ואמרו לו, בא אליו איזה מישהו, זה היה. אמר לו, הרב ישראל. אמר לו, כן צדיק שלי. אמר לו, דיברתי עליך לשון הרע, אני מבקש מחילה וסליחה. דיברתי עליך דברים קצת לא טובים, הרב. הרב ימחה לי. על זה שאמרתי על הרב דברים לא טובים, אמר לו, אני אמחה לך. בתנאי אחד, אמר לו מה? אמר לו שאתה תלך עכשיו ואתה תרשום בתוך מחברת, אני מבקש סליחה מישראל הכהן. אני מבקש סליחה מישראל הכהן, ותרשום בכל המחברת הזה. אמר לו, והרב אמחה לי? אמר לו, אני אחשור על זה, תבוא. בא אליו עם המחברת, אמר לו, הרב, אני כתבתי. אמר לו, יופי, תעלה עכשיו לגג, תקרא את הכל, ותעיף ברוח. אמר לו, והרב ימחה לי? אמר לו, אני אחשוב על זה. הלך, עשה את זה, עיף את הכל ברוח. בא לרב, אמר לו, הרב, עשיתי את זה, אתה מוחה לי? אמר לו, אני אמחה לך בתנאי אחד, שתלך לאסוף את זה עכשיו. אמר לו, איך אני אאסוף את זה? אמר לו, עכשיו תבין מה זה לשון הרע. כשאתה דיברת משהו רע אחד על מישהו, אתה דיברת משהו קטן על מישהו, וזה יתבזר כבר לכל עבר. אי אפשר לעצור את זה. אומרת התורה שדוד המלך היה אחד האנשים הכי נשגבים שיש. המערכו, רבי חיים ויטל, כותב עליו בשער רוח הקודש, שדוד המלך היה כלי למעלות. משה רבנו, אדון הנביאים, ודוד המלך הוא אבי רוח הקודש. כל פעם שמדברים על רוח הקודש, מי היה הכי גדול במעלה? זה דוד המלך. ואני רוצה להגיד לכם משהו. דוד המלך, וזה חידוש שנגלה לעיניי לפני שנה בערך, והוא כך שמחתי בו. כי ביקשו גם בשיעור הזה שאנחנו נדבר קצת מהעניינים שבן אדם הוא זוכר להם. דוד המלך נמצא במצב הגרוע ביותר בחיים שלו. הבן שלו רודף אחריו. חוץ מזה שהוא עבר 28 שנה של איסורים, בסוף גם היה לו דובדבן שבקצפת. הבן שלו אבשלום, הוא רודף אחריו, הולך עם הנשים שלו, יש לו בן אחד שנפטר שהוא נולד, אמנון, הבן שלו, אונסת, תמר, דברים קרועים מאוד עובר עליו. וגם כשהוא יוצא ובורח מהארמון, עם קצת מהחיילים שלו ועם שר צבא, אבישי בן צוריה, לא פחות ולא יותר מגיע אליו הרב של ישראל, ראש הסנהדרין,
שימי בן גרה, ככה התורה אומרת. ומתחיל לקלל אותו, לדוד המלך, ולזרוק עליו אבנים, ולקרוא לו בשמות. ודוד המלך מתחיל לבכות בכי גדול מאוד. אומר לו אבישי בן צוריה, מי זה הכלב הזה? תן לי ואני אערוף לו את הראש. אמר לו דוד המלך, מה לי ולכם בני צוריה? מי אמר לו כלל? מי אמר לו לקלל אותי ככה? קדוש ברוך הוא. אמר לו, אבל המלך, הוא מקלל אותך כללות שלא מקללים כל יום. אומר דוד המלך לשלמה לפני שהוא נפטר, והוא קיללני קללה נמרצת, נואף, מואבי, רוצח, תועבה. רוצח על זה שאני רצחתי במרכאות את יואב בן צוריה. מואבי, שסבתא רבא שלי זרות המואביה, הוא אמר לי, הוא לא רמז לי, הוא אמר לי שאני לא יהודי. תועבה, שהמעשים שאני עושה זה מעשים של תועבה. שאני צורר גם. אומר לו אבישי, תן לי לרצוח. אומר לו, לא. אולי השם יראה בעוני. כתוב שם בעיניי. וישיב לי טובה תחת הרעה. תדעו לכם, דוד המלך לא עונה לו, זה שימי בן גרא. יש ספר שנקרא שבט מוסר. מי שמכיר את הספר הזה, כתב אותו רבי אליהו הכהן. אין ספרים כאלה, צריך בכל המקומות, לפחות כל הישיבות, חצי שעה ביום, לפני הלימוד, לפני הגמרא, להיות בן אדם קודם כל, לפני שאתה לומד, ללמוד חצי שעה כל יום, מוסר קצת. למה אם לא, בתוך הגמרא וההלכות, בן אדם יכול להגיע לגאווה מאוד גדולה. מאוד מאוד גדולה. תכף אנחנו גם על זה גם נדבר. כותב רבי אליהו הכהן דבר מזעזע בפרק חף. אומר, ביום הזה ששימעי בן גרה מקלל את דוד המלך כללות רעות, ודוד המלך לא עונה לו ושותק. אומר שבאותו יום דנו את דוד המלך להיות רגל רביעית במרכבה. אם אני במקומו? הלו, אני כתבתי ספר תהילים. הלכה כמותי בכל מקום, כתוב בגמרא בסנהדרין, והשם עמו, הלכה כמותו בכל מקום. דוד המלך הוא תלמיד חכם גדול, הוא הרב של ישראל. מתי הקדוש ברוך הוא שם אותו רגל רביעית במרכבה? מתי שהוא שמר על הפה שלו. מתי שהוא לא דיבר. מתי שהוא לא ענה. מתי שהוא היה דומם. אומר רבי נחמן, רבנו הקדוש, כי עיקר התשובה של האדם, העיקר של העיקרים, ישמע האדם ביזיונו, ידום וישתוק. שתוק. לפני כמה חודשים הייתי באחד מהבתי כנסיות בעיר אצלנו, היה שם מישהו שביזה את השליח ציבור, לא רוצה להגיד לכם איזה מילים הוא אמר לו, יותר גרוד משימי בן גרא. שליח ציבור שתק, לא ענה לו מילה. הרב של הבית כנסת! בא אליו ואמר, הוריד את הכובע, הוא אמר, תן לי ברכה. מתחנן אליך! תן לי ברכה. אמר לו, מה ברכה? תן לי ברכה עכשיו. זה שעת רצון גדולה. שכרגע נמחנו לך כל העוונות. למה? אומרת התורה, המלבין מחברו ברבים כאילו שופך דמים. כותב הבן איש חי, צריך להיות כתוב שם שופך דם. למה שופך דמים? כי כל פעם שהוא נזכר שהחלימו את פניו, הוא רואה מישהו שהיה באותה סיטואציה. הוא נזכר בזה שהחלימו את פניי, הוא עוד פעם אדם שלא נשפך. מי שנשפך דמו כאילו הוא מת. לא כאילו, הוא מת. ואומרת הגמרא שיש עוונות לאדם שנמחלים לו רק ביום המיטה. כי רק יום המיטה יכול לכפר לו על העוונות האלה. חפרו לאדם העוונות, אמר לו הרב, עכשיו תברך אותי, אני מתחנן אליך.
מתחנן אליך, ברך אותי. תראו לכם, שלא יעשו עליכם רושם הרבה אנשים, כן, עם הרבה ידיעות, בגמרא, בזוהר, בהלכה. אתם ראיתם מה קורה פעם אחת שאשתו מבזה אותו? אתם ראיתם פעם אחת שלא קראו לו הרב בבית כנסת? קראו לו פלוני? איך הוא התייחס? איך הוא ענה? איך היו המידות שלו? איך הוא שומר על הלשון שלו? איך הוא? זה בן אדם שעושה רושם. הקדוש ברוך הוא לא עושה לו רושם אנשים שיודעים תוירה. תאמינו לי. יש הרבה אנשים יש להם הרבה ידיעות. הרבה מאוד ידיעות. אבל אתה יודע לשמור על הפה? אתה יודע לשמור על הפה שלך שצריך? אתה יודע לשתוק? אומרת הגמרא, תולה ארץ על בלימה. מה זה תולה ארץ על בלימה? על אנשים שסותמים את פיהם בשעת מריבה. על מה העולם הזה עומד? אומר הקדוש ברוך הוא, על מי ששותק בזמן שמישהו מתווכח איתו, מבזה אותו. על זה העולם עומד. אומרת הגמרא במסכת שבת, דף ביתת, שמשה רבנו, הוא ולא אחר, עולה למרום לקבל תורה. רואים אותו המלאכים, מה זה ילוד אישה בינינו? מה הוא עושה פה? אומר לו הקדוש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בא לקבל תורה, מה זה מה עושה פה? אבל הוא ילוד אישה, הם לא צריכים את התורה, תשאיר אותה פה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תענה להם תשובה, תענה להם תשובה עכשיו. אמר לו, אני מפחד, שלא ישרפו אותי באבל פיהם, תראה איך הם נראים. אחוז וכיסא כבודי, ותענה להם תשובה. משה רבנו אומר להם, תורה למה אתם צריכים? מה כתוב בה, אתם יודעים? כבד אביך ואת אמך, וכי יש לכם הורים? לא תרצח, וכי אתם יכול, למה יש פה חיים? אמרו לו למשה רבנו, אשריך, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם. אומר המדרש, דבר מדהים, כל אחד מהמלאכים בא וגילה למשה רבנו סודות. זה המתנות. מי בא גם? מלאך המוות. אמר לו, אני אגלה לך סוד עכשיו. אבל אל תגלה אותו לאף אחד. אמר לו, מה? אמר לו, אני יודע שעם ישראל לא יחטא כזה באריות. אמר לו, נו. אני יודע שהם גם לא יהיו כאלה שופכי דמים ועובדי עבודה זרה. לא כולם. אמר לו, נו. אמר לו, אני אעשה להם עבירה אחת קטנה שהיא שלושתם ביחד. אמר לו, מה? אמר לו, מי שמדבר לשון הרע על חברו זה כאילו עובד עבודה זרה, שופך דמים וגילוי עריות ביחד. רבותיי, מי שחשב שהוא אומר על מישהו משהו, דבר הכי קטן שבעולם, וזה בסדר? זה הדבר הכי לא בסדר שיש. לפני איזה חודשיים אני חושב זה היה? לא, שלושה חודשים. בדיוק שלושה חודשים. הייתי באיזה בנסת של אדם מסוימת. לא משנה מי. ודיברתי שם על איזה נושא שגם המזמינים וביקשו שאני אדבר עליו. ודיברתי שם על דברים של הלשון הרע. ואז אמרתי להם את מה שהרמב״ם אומר על מי שמדבר לשון הרע שאין לו, אין לו חלק לעולם הבא. למה כזה החמירו עם האנשים שמדברים? לא, אני לא הבנתי את זה. למה כזאת חומרה כזאת גדולה? בן אדם שמדבר על חבר שלו קוראים לו את העולם הבא? אומרת הגמרא במסכת ערכין שדוד המלך קראת אותם ברוח הקודש, יחרד אדוני כל שפתי חלקות. מה זה יחרד? קראת, אומרת הגמרא. כל מי שמדבר גדולות. אתה אומר לו, אח שלי, זה לשון הרע, אל תדבר. אנחנו ללשוננו נגביר, הוא אומר לך. מי אדון לנו? מי אתה בכלל? אין בעיה. מי אתה בכלל?
בסדר? אנחנו כלום. הקדוש ברוך הוא זה הכל. והקדוש ברוך הוא דיבר עם דוד המלך ברוח הקודש, כל ספר תהילים נכתב ברוח הקודש. אומר דוד המלך, מי זה האיש הרוצה חיים? מי זה חפץ בחיים? אוהב ימים לראות טוב, תמיד תסתכל על החבר שלך, על החברה שלך, בעין טובה. כי אומרת הגמרא, טוב עין הוא יבורך. ומי זה טוב עין? משה רבנו, אומרת הגמרא. שאמרו לו, אתה לא תהיה הכהן, אהרון יהיה הכהן, צמח בליבו. למה? הוא טוב עין. למרות שזה היה כאילו מעין עונש, שהוא לא יהיה הכהן הגדול. הוא יהיה מלך בישראל, אבל כהן זה דבר, זה מעלה גדולה. אהרון צריך להיות הלוי והוא הכהן, אבל בגלל שהוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא, זה ירד ממנו. שמח בליבו. למה? טוב עין הוא יבורך. אם יש לך איזה חברה שמצליחה, פרגני לה. יש לך איזה חבר טוב, פרגן לו. תיזהר לשבת עם אנשים שמדברים לשון הרע וכל היום אוכלים אנשים בפה שלהם. תיזהר. תתרחק מיד, מיד. תקום, תלך. אמרתי את זה לאיזה מישהו לפני איזה כמה זמן. אמר לי, למה לקום ללכת רבנו? אמר, מה קרה? מה זה? אמר לי, ואם היו, אמרתי לו, ואם הוא, אם היו מביאים לשולחן חזיר, ואומר לך, תאכל, היית אוכל? מה פתאום? נראה לך? אתה משוגע רבנו? מה יש לך? אני כיפה, אבא שלי רב, דודה שלי שוחטת, אתה משוגע? מה יש לך? אמרתי לו, אתה יודע שאם היית אוכל חזיר, יום כיפור היה בא, היית עושה תשובה, מתחבר לך. מתחבר. ככה הגמרא אומרת. אבל מי שמדבר לשון הרע, כל רגע אצלו זה מאות לאווים. כזית חזיר אחד, זה לאו. לאו אחד. לאו קטן, כזית. אבל כשאתה אוכל בשר של בני אדם, זה הרבה כזיתות. עכשיו הזורים, אני בא אליכם פה בבקשה מאוד גדולה. הגמרא אומרת, איזו אומנות יש בעולם? מה האומנות הכי גדולה שיכולה להיות אי פעם לאדם? יעשה עצמו כאילן, גמרא מסכת חולין. אילן. מה? לא. תראה, אני לא רוצה להגיד לשון הרע. הנה, המלאך, הטוב, מזהיר אותך. אל תגיד לשון הרע. אומר הזוהר, בזמן שמישהו מדבר על מישהו לשון הרע, יש מלאך בשמיים, יושן, והדיבורים של לשון הרע מאירים אותו. הוא מתחיל לעשות פשעים בעולם. אבותיי, קהל קדוש, הנושא הזה של שמירת הלשון הוא כל כך רחב מיני ים. יש לנו איבר בגוף, יש אחריו שני סוגרים, כמו מאחורי הספר תורה פה. כמו אחרי הספר תורה פה, אותו דבר. שני סוגרים, הלשון הזאת. נצור לשונך מרמה, בשפתיך מדבר מרמה. תנצור את הלשון הזאת מדבר רע. הקדוש ברוך הוא הביא לך כלי, שבכלי הזה אתה יכול או לברך או חלילה לקלל. למה הברכות שלי לא מתקבלות? למה התפילות שלי לא מתקבלות? רבנו, למה לא? למה לא? למה אני מתפלל כבר שנים לזיווג, אני לא מצליחה? לפני שאת בודקת, שמירת שבת כמו שצריך, צניעות, לפני שבודקים בכלל את זה, תבדוק אם אתה בכלל, הפה שלך, הכלי הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לך אותו, למה אתה משתמש בו? כי הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה לתפילות, לברכות, לפרגונים, לדברים טובים, להחיות אנשים, לא להמית. נתן לך את הפה הזה, תקדש איתו. תגיד לאנשים בפה הזה שאתה אוהב אותם, שאתה מכבד אותם, שאתה מעריך אותם. אל תקלל עם הפה הזה. למה? בעזרת השם, עד 120 שנה פה לכולם, יגיעו לבית דין של מעלה, ישאל אותם הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם משלי. ככה אומר השבט מוסר. נתתי לכם משלי, נתתי לכם. אתם רואים למשל את כל הזמרים האלה? כן.
אתם רואים איך הם שרים, איך הם זה, הקדוש ברוך הוא נתן להם מתנה. שאלה זה למה אתה משתמש במתנה הזאת? לאן אתה לוקח אותה? האם אתה לוקח אותה להחדיא את האנשים? או להיות חזן, יראה שמיים, מזכה את הרבים. לא מוכן להופיע אף פעם במעורב, אין סיכוי כל סכום שיציעו לי. אני מכיר כזה זמר. אשרה ואשר חלקו. וכל מי שבא ושואל אותי איזה זמר כדאי להזמין לחתונה, לאירוע, אני אומר, רק אותו. ולמה לא אותם? רק אותו. למה? כי הוא משתמש נכון במתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. נתן לך כל. תשתמש בו יפה. תשתמש בו לדברים שהקדוש ברוך הוא רצה שתשתמש בהם. אתם לא יודעים מה שלמה המלך אומר. מה הגאון מווילנה כותב על כהנים האלה של השמירה של הלשון. הוא ציווה שהתלמידים שלו, הילדים שלו בבית, כל שבוע יקראו את איגרת הגר"א. אני רוצה ככה להקריא לכם את מה שהגאון מווילנה אומר, ואולי בעזרת השם, בעזר השם, אנחנו נתעורר מאוד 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 מהדבר הזה. וכותב הגאון מווילנה, והכל השם יביא במשפט, על כל דיבור ודיבור, ולא נאבד ממנו אפילו דיבור קל. ולכן אני מזהירך שתרגיל בכל יורתך לשבת יחידי. בנים שלי, הוא אומר, אתה רוצה להצליח אי פעם בחיים? תשב לבד. לא צריך אף אחד מסביבך. אברהם, יצחק, ויעקב, יוסף, דוד, שלמה, אהרון, משה רבנו, מה הם היו כולם? כולם היו רועי צאן. כי רועי צאן אני לבד. רועי צאן, אין מי שידבר איתי לשון הרע ורכילות. אין! כמה שיותר אדם ירגיל את עצמו להיות לבד, להתבודד לבד. מה רבנו, אתה נורמלי, מה אני לא אוהב לי חברים? יהיה לך חברים! אבל איזה חברים? חבר אני לכל השם, יראוך. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אני חבר למי שהוא ירד ממך. למי שהוא אוהב אותך. למי שהוא מתפלל אליך. זה החברים שתשב איתם. חברים שהנושא שיחה שלך יהיה איתם רק בעניינים של קדושה, של טהרה. של איפה, לא של איפה הייתי, איפה היית אתמול, איפה היית היום, זה לא מעניין. דברים שהחברים, החברות, ידברו מה הלאה עושים. איפה נלך, איפה נהיה, מה נהיה עוד כמה שנים. אנשים עם שכל. היום אתם לא יודעים על מה הנוער, על מה הוא מדבר כל היום, באיזה דיבור הוא מדבר. ישבתי לפני כמה ימים באיזה מסעדה, וישבו אחרי כמה חבר'ה צעירים. כל רגע, יזה, יבן, ידד, מה אתם, מה קורה פה? זה הדיבור שנהיה היום. הדבר הזה של הדיבור זה אחד הדברים החשובים ביותר בעולם. הכי חשוב כמעט ביהדות, אם לא הכי חשוב שיש. כי כל המעלה שלך זה דיבור. אומר רבי נחמן, מברסלב הקדוש, דבר גדול מאוד. הוא אומר, לא נענשו עם ישראל במצרים, אלא בגלל דור הפלגה. שימו לב כמה שנים עבר, שפגמו בדיבור. שרצו להילחם בקדוש ברוך הוא. מתי אומר, זה יתגלגל עליהם, תראו אחרי כמה זמן? הם נענשו אחרי הרבה שנים. הרבה מאוד שנים. מה הדיבור יכול לעשות לאדם? עומד אברהם אבינו, שרה, לוט, אבימלך. אבימלך שואל, תגיד לי מי זאת? זאת אחותי. מי עומד שם? לוט. לוט, בלשון הרחוב, מת לרשת את אברהם אבינו. אברהם אבינו אין לו בנים. אז מי ירש? אני. אני יורש. תגיד שהיא אשתו. למה אתה אומר שהיא אשתו? תירש עכשיו את הכל. ירגו את אברהם, ואתה לוקח את העדר עם הצון, עם הכסף, עם הזהב, ולהתראות. לא. שותק, לא אומר כלום. מה הוא זוכה?
שמי יוצא ממנו? מלך המשיח. שמעתם? לוט שלא דיבר, כך אומר המדרש, שלא פצע את פיו, שלא היה שבוי לתאווה של הכסף, של הזהב. אמר, אתה עכשיו תגיד שאשתו, נגמר הסיפור, הורגים את אברהם. נגמר. לוקחים את שרה ואני חופשי עם הצאן, הבקר. ואברהם אבינו כבד במקנה בכסף. הרבה כסף. לא, שותק. לא אומר כלום. אומר המדרש, מואב יוצא ממנו, רות יוצאת, יוצא ישי, יוצא דוד. יוצא משיח. ממה? משמירת הלשון. מזה שהוא לא אמר שום דבר. מזה שהוא לא אמר כלום. יכול היה להגיד, אבל מה העדיף? לשתוק. אומר התנא באבות, כל חיי גודלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. כל הזמן הייתי יושב איתם, לומדים גמרא, לומדים הלכות, לומדים, לומדים, לומדים. מה למדתי מהם? מה הכי טוב? שתיקה. לא מצאתי דבר הכי טוב בגוף, הכי טוב שיש, למה? שתיקה. דעו לכם שאחד הדברים הכי גדולים שבן אדם יכול להשיג זה מידה הזאתי של השתיקה. תשתוק. הכפרת עוונות הכי גדולה שיכולה להיות אי פעם לאדם זה שהוא שותק. שמבזים אותך ואתה שותק. אומר החפץ חיים, אם היינו יודעים מתי הולך לבוא ביזיון, מתי זה עוד שנייה הולך לקרות, היינו צריכים ללכת למקווה, לטבול, לשים בגדי שבת, עכשיו תבזו אותי. עכשיו מי שרוצה לבזות, שיבזו אותי. כי זה כזה דבר ענק וגדול שבן אדם שותק. מתי שאת צריך לדבר, זה בין בנו של קו החומר, שזה דברים ענקיים. אומרת התורה במסכת עירובין בדף נ"ד, אם משים עצמו אדם כמו המדבר, כי התורה ניתנה במדבר. כתוב במדבר מתנה, מתנה נחליאל, נחליאל במות. אומרת התורה, אם בן אדם שם את עצמו כמדבר, לא נראה לי שיש פה מישהו שלא רוצה את התורה. מה זה המדבר אומרת הגמרא? מופקר לכל. מופקר. תדרכו עליי, תגידו מה שאתם רוצים עליי, זה לא מעניין אותי, זה לא אכפת לי. אתם יודעים, אחד הדברים שאנשים שכחו בדור הזה, זה מה זה המטרה הזאת של החיים. מה המטרה של כל בן אדם שהגיע לעולם הזה? מה הקדוש ברוך הוא הכי רוצה שניצא מפה? אין דבר בעולם, אין תואר נחשף שהקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד על בן אדם כמו המילה הזאת שנקראת עבד. זכרו את תורת משה עבדי, יהושע בן נון עבד, כלב בן יפונה עבד, דוד המלך עבד. למה הם כאלה? למה כולם נקראים עבדים? מה זה הדבר הזה? כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם. מה זה בלי? למה יש את הדבר הזה? עבדים, עבדי הם. אומר רש"י, או עבד ליצר הרע, או עבד לקדוש ברוך הוא. כי מבטן נולדנו עבדים. מבטן יש לכל אחד מפה כוח להיות עבד. השאלה לאן אתה לוקח את זה? אתה עבד של היצר הרע, או אתה עבד של הקדוש ברוך הוא? ומדבר מתנה, כל אדם שיכול לשים עצמו כמדבר, מה זה מדבר? מופקר לכל. דוד המלך היה כזה. דוד המלך אמר על עצמו, אוי, איזה דבר מזעזע. אני תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזוים. תולעת. דוד המלך, גדול הגדולים, איך אומר את זה על עצמו? ראיתי שגם אברהם אבינו אמר את זה. ואני עפר ואפר.
דעו לכם, אברהם אבינו, אומר הרבי מסלונים, דבר מדהים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא מנסה לשכנע אותו, אל תדאג, אני אתן לך הבן, אני אתן לך ירושה, אל תדאג. מה אומר לו אברהם אבינו? במה ידע כי הראשון. כמה מילים זה? ארבע. במה ידע כי ראשון. נכון? אומר הרבי מסלונים, זה ארבע מילים היחידות בכל העולם שאברהם אבינו עשה טעות עם הקדוש ברוך הוא במרכאות. כל הזמן הוא היה באמונה. אבל כשהוא אמר לקדוש ברוך הוא, במה אני אדע? איך אני אדע? אומר על ארבע מילים האלה, עם ישראל נענש 400 שנה במצרים. ארבע מילים. אבא שלנו, אברהם אבינו, כל החיים שלו היה לו רק טעות בארבע מילים. כשהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני, תראו מה זה הפה הזה. תראו איזה דבר נשגב זה. תראו איזה דבר גדול זה. וככל שבן אדם יותר גדול, ככה הנזק שהוא עושה גם יותר גדול. בן אדם שהוא קטן, ככה כלי למעלות, בן אדם שהוא גדול, שהוא נשגב, הוא אומר איזה מילה, כל העולמות, הוא יכול להחריב אותם ברגע אחד. ואומר שלמה המלך, כל עמל האדם לפיו. כל העמל שהאדם עומל כל השנים, לומד גמרא, לומד תורה, עולה למצוות, צדקה, הכל יכול ללכת בעוונות שהוא עושה עם הפה. כי כל עמל האדם לפיו, עם הפה שלו. יש רב גדול בישראל שהיה, קראו לו הרב שטיינמן. גדול הגדולים. מי שיקרא את הספרים שלו יבין איזה עומק היה לו. יש לו ספר שנקרא הילד השחר. הוא כותב שם דבר מאוד מאוד גדול. הוא כותב שם שהיה את שמעון ורובן, שני חברים טובים. במשך השנים קצת התרחקו, במשך השנים קצת לא הלך להם, במשך השנים קצת רבו, נפרדו דרכם. רובן לא הפסיק ללכלך על שמעון. שמעון שותק. כל הזמן היה מחלך עליו, מחלך עליו, מחלך עליו, כל הזמן. יום אחד רובן בא לשמעון, אומר לו, תקשיב, הייתי בשיעור של לשון הרע, הבנתי שאני בבעיה קטלנית, אבל אני יודע שיש לי מחילה. למה? דיברתי עליך רק לשון הרע. לא עשיתי לך הוצאת שם רע. מרן שולחן ערוך כותב שעל הוצאת שם רע, לשון הרע זה אמת, כן? לשון הרע זה לא שקר. לשון הרע זה אמת. הוצאת שם רע זה שקר. שמעתם? לא אני הולך עם נשים נשואות, וזה שקר, זה הוצאת שם רע. אסור לעשות את זה. מרן שולחן ערוך אומר, בהלכות יום הכיפורים, גם לא חייב למחול על זה אם אתה לא רוצה. אתה לא חייב למחול על זה, על הוצאת שם רע. כמובן שעם ישראל הם אוכלים על הכל, כן, אבל מעיקר הדין לא חייב על זה למחול, כי הרסת לו את החיים, סיפרת עליו שקרים. זה דבר מאוד גרוע. אמר לו רובן לשמעון, אני מבקש ממך סליחה, תמחה לי. אמר לו, על מה דוד שנמחה לך? אמר לו, אני דיברתי עליך, שתפתי אותך, ריחלתי עליך כמה שנים, היה בינינו אי הבנה, אני רוצה שאתה תמחה לי. אמר לו, אני מוכן למחול לך רק בתנאי אחד. אמר לו, מה? אמר לו, בתנאי שהמצוות שלך נשארות אצלי. אמר לו, סליחה? אמר לו, כן. כותב ספר חובות הלבבות בפרק ז' שעתיד לבוא אדם יעלה לשמיים, יראה עוונות שהוא לא עשה, יראה מצוות שהוא לא עשה. עונה, אני אף פעם לא הנחתי תפילין שימושה רבה. מי הניח? חבר שלך. נו, והוא דיבר עליך לשון הרע? כל המצוות שלו עברו אליך. ככה פוסק חורבות על רבות. ספר שהרבה אנשים אוהבים אותו. תפתחו, תראו מה הוא כותב. שלא רק העונש הזה של הלשון הרע, בן אדם גם מאבד את המצוות שלו. אמר לו, אני לא מוכן לוותר על המצוות שלך. למה? אתה עושה סוכה בהידור, יש לך אתרוג, קונה אותו $400 לסוכות, אתה מניח 3 זוגות תפילין, אתה צדיק, לא מוכן לבטל לך. למי המלכו? לרב שטיינמן. מה כבוד הרב אומר?
אמר לו, תדע לך שהמחילה, התנאי שלה זה שגם כל המצוות חוזרות אחת לשנייה. ככה פוסק הרשב"א. הייתם מאמינים שיש דבר כזה? שבן אדם מקבל כזה במרכאות עונש גדול שלוקחים לו גם את המצוות. כי כל המעלה האדם לפי הוא לפה הזה. אמר לו הרב שטיינמן, תדע לך שיש מעלה אחת שהיא מכל המצוות כולם ביחד. אמר לו, מה? אמר לו, המעלה של השלום. אם אתה תמחל לו למען השלום, זה כאילו עשית, לקחת לו את כל המצוות בעולם, השארת לו אותם, אבל הרווחת עושר גדול. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. תרדוף תמיד אחרי השלום. תמיד שיהיו לידך אנשים שהם רודפי שלום. לא אנשי מחלוקת, ריב ומדון. כותב המדרש רבה בספר במדבר, כל מי שהיה עוזר במחלוקת נפל עם כוח בתוך האדמה. אפילו הם לא דיברו, אבל הם רק עזרו, הם התגודדו איתו ביחד, הם היו איתו ביחד. אמר לו משה רבנו, די, בוא נעשה שלום, מספיק. למה? מה הוא היה משה רבנו? רודף שלום. מה אהרון היה? רודף שלום. מכבד את הבריות, אוהב את כולם, אוהב ימים לראות טוב, אף פעם לא דיבר על אנשים רע. אומרת התורה שאהרון נפטר, כולה היו 300 ילדים יוצאים אחריו, 300 ילדים אחרי המיטה שלו, לכולם קוראים אהרון. לכולם קוראים אהרון. למה? כי הוא עשה בין ההורים שלו שלום. מהשלום הזה נולד ילד. איך קראו לו? אהרון. זה רודף שלום. תמיד צריך להתרחק מהדבר הזה של הלשון, אבל לשמור על הפה, לשמור על הלשון. דוד המלך אומר, השם, מי יגור באוהליך? מי ישכון בהר קודשך? הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו. לא רגל על לשונו ולא עשה לרעהו רעה. לא היה רגיל בלשון שלו. לא היה רגיל ככה לדבר כל הזמן. אני מכיר אנשים, מגיעים לבית כנסת, בכניסה, שותקים. מישהו מדבר איתם או שלהם? אחרי זה. רגע, רגע, אבל... אחרי זה. שאלו את הרב כדורי, ב-112 הוא נפטר. אמר הרב אדלשטיין זצ"ל, נפטר בגיל 100, הוא נפטר בגיל 112. במאה אחרי ימים. אמר לו, איפה שאני צריך לקצר, הייתי מקצר עוד יותר. ואיפה שאני צריך להאריך בדיבור, לא הארכתי בכלל. הכל קצר. הכל איפה שצריך לדבר, אני מדבר. איפה שלא צריך, אני לא מדבר. וזה הארכתי ימים. כי הוא אוהב ימים לראות טוב. כתוב שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אומרים חז"ל למה כתוב פה פעמיים שומר. צריך להיות כתוב שומר פיו ולשונו ומצרות נפשו. אומרים ברגע שאתה שומר על הפה שלך, אתה שומר על הפה, על הפיו ולשונו, הקדוש ברוך הוא שומר אותך מכל הצרות. שומר מצרות נפשו, הקדוש ברוך הוא שומר. הקדוש ברוך הוא השומר. על מי? על מי ששומר על הפה שלו. אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שאני הייתי שותף פה לפני 4 שנים. זה אחד הסיפורים, המעשים הכי מרגשים שאני הייתי בהם, ואמרתי שאולי זה יהיה המקום הנכון פה לספר אותו. ואני רוצה שתקשיבו מה זה המעלה הזאת של ברית, שאומרים ברית כרותה לשפתיים, כמה זה דבר כזה חשוב. התקשרה אלינו איזה מישהי לארגון לפני 4 או 5 שנים זה היה. ואמרה לי, אני הולכת לספר לך משהו רבנו, ואני רוצה שתקשיב טוב למה שאני מספרת לך עכשיו.
היא כזה דבר, אתה לא שמעת אף פעם. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, אני מתנדבת בכל מיני מחלקות של בית חולים. היא אמרה לי שזה במחלקת דנה, אני חושב. ויש איזה, הייתה איזה מישהי, ילדה קטנה, בת שנה ומשהו, בגן של הבת שלי. וכל יום הייתי ככה רואה אותה, וממש התאהבתי בילדה הזאת. ממש ממש. וביום אחד בעיר גילו לה מחלה נוראה, גילו לה את המחלה בצוואר הרחם. תינוק קטנה, מזעזע. נגיד לך את האמת רבנו, כל כך כאב לי עליה, ואפילו לא יודע איך. כל כך כאב לי עליה, שלא רק שדיברתי עם הקדוש ברוך הוא עליה, גם כתבתי לו מכתב, לשם יתברך. כל יום הייתי מוסיפה עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. כל כך הייתי מחוברת אליה, אני מתביישת להגיד את זה אפילו, אבל לפעמים נתתי לה אפילו יותר תשומת לב, אם זה בבית חולים או בבית שהייתי באה אליה, אפילו יותר מהילדים שלי. והיה לי ממש ממש כואב עם כל מה שקרה לה. ואז היא אומרת לי שבסוף המכתב שהיא כתבה לקדוש ברוך הוא, היא כתבה, זה הלוואי ויכולתי לחלוק איתך את הכאב בגופי. ככה היא כתבה. הילדה הזאת טסה לצרפת, לניתוח, ילדה קטנה, רבותיי, בת שנה וכלום. עשו לה ניתוח, היא חזרה, היא החלימה ברוך השם. היה מסיבת הודיה, נתנו לה תעודת הוקרה לאותה אישה הזאת שאני אספר לכם עליה. ואחרי חודש ומשהו, היא אומרת לי, אתה לא תאמין רבנו, התקשרו אליי, סתם, בדיקה שגרתית. אמרו לי, אני מבקשת שתגיעי לקופת חולים, מכבי, לעשות בדיקה שגרתית, נקרא בדיקת פאפ, נקרא. אתה לא תאמין רבנו. המחלה עברה אליי. המחלה של הילדה הקטנה הזאת, מה שביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אתה לא תאמין, זה עבר אליי. מה אני עושה? יש לי את המחלה בצוואר הרחם. אמרתי לקדוש ברוך הוא, שכל כך כואב לי עליה, אולי אני יכולה לחלוק איתה את הכאב. וחלקתי איתה את הכאב. אני נמצאת עכשיו עם טרום סרטן בצוואר הרחם. מה אני עושה? התייעצתי עם הרב, עם הרב שלי. אמר, תראו, פה צריך לעשות משהו מעל הטבע. כדי שהקדוש ברוך הוא יעשה נס מעל הטבע. הרב קניבסקי זצ"ל אמר לגנוז את המכתב הזה לגמרי. הבעל שלה מספר שהוא ממש כעס על המכתב הזה. שברית כרותה לשפתיים, רבותיי, זה לא סתם. תגיד לה שתקבל על עצמה צניעות מלא. מלא! כן, אבל רבנו, אני לא יודע אם... תקשיב, שמעת מה אמרתי לך? היא צריכה לקבל על עצמה צניעות מלא. למחוק תמונות, סרטונים, הכל. לעשות משהו מעל הטבע. כדי שהקדוש ברוך הוא יעשה משהו מעל הטבע. אתם לא תאמינו, אחרי שעה אני מקבל תמונה מהוואטסאפ של הארגון, שש שקיות זבל שחורות עם כל הבגדים הלא צנועים שלה בתוך שקיות זבל. יומיים אחרי זה היא לבושה כמו רחל אימנו. כיסוי ראש, הכל! מה שהיא רצתה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, ברוך השם זה עבר לה. זה נעלם כאילו זה לא היה. קדוש ברוך הוא מביא על האדם לפעמים דברים שהוא אמר על עצמו. קדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה.
כל פה הוא שומע. לשמור על הפה הזה, רבותיי. זה סיפור מלפני כמה שנים, אתם לא יודעים עוד כמה סיפורים עברו בדרך, עוד כמה סיפורים אני שמעתי שזה היה, שזה רק בדרך. כמה צריך לשמור על הלשון הזאת, שהיא לא סתם תדבר. תחשוב לפני שאתה מוציא משהו. יש איזה צדקת אחת בארגון שלנו, שהיא שמעה שאני מגיע לפה היום, היא שאלה אותי על איזה נושא אני רוצה לדבר, והיא אמרה שבעזרת השם בשיעור הבא שיהיה, היא תביא לפה 80 ספרים של הלכות לשון הרע ממנה באהבה גדולה. לעילוי נשמת דוד חי זכרונו לברכה. היא אמרה, בפעם הבאה שיהיה שיעור, אני רציתי לעבור בבני ברק כשאני מגיע לפה, אבל בני ברק הייתה חסומה לגמרי. רציתי לבוא, להביא את הספרים, לעשות הפתעה גם, משפחה, באהבה גדולה, אבל בני ברק הייתה חסומה לגמרי, רציתי להיכנס. להביא ספרים שלא רק נצא מפה עם שיעור, שנצא מפה עם צדה לדרך, כי השיעור הזה, זה דוד המלך אמר, זה שיעור שמביא חיים, זה שיעור שמעריך לבן אדם את החיים. אנשי ריב ומדון כתוב, דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. הגמרא אומרת, היה אחד שהוא היה תלמיד חכם עצום, קראו לו דואג האדומי. הגמרא בסנהדרין אומרת שהוא יודע 800 הלכות מגדל פורח באוויר. מה זה ההלכות האלה? איפה יש הלכות כאלה מגדל פורח באוויר? מה זה הדבר הזה? זה הגמרא כותבת את זה. אנחנו בכלל לא יודעים מה זה. עד שבא אריה הקדוש וגילה לנו מה זה. שזה גלגולי נשמות. דואג האדומי ידע להסתכל על בן אדם גלגולי נשמות שלו. אתם מבינים מה זה? והוא מת בחצי של החיים שלו. הוא מת בחצי ימיו. למה? כי הפה שלו היה עובד שעות נוספות. אומר הפרק דרבנו הקדוש. מי זה רבנו הקדוש? רבי יהודה הנשיא. יש ספר שנקרא פרקי דרבנו הקדוש. שלושה נענשו כי הם אמרו את האמת. אבל רבנו זה אמת, אני חייב להגיד את האמת. לא. אתה לא חייב לפעמים להגיד גם את האמת, את האמת שלך. לא, יש הרבה אנשים שלא רוצים לשמוע את האמת שלך. האמת שלך יכולה לרצוח אנשים גם. לא, אבל אני חייב להגיד את האמת. אתה לא חייב להגיד את האמת. אומרת התורה, הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת שמשה רבנו יורד מהר סיני, רואה את עם ישראל עובדים את העגל. מה הוא אומר להם? כלום. רק שובר את הלוחות, אבל מילה הוא לא מדבר. אם אני הייתי שם, אתם לא מתביישים, עכשיו קיבלתם את התורה, איך אתם לא מתביישים, מה עשיתם? מילה לא אומר להם. תגיד להם את האמת. משה אמת, תורתו אמת, תגיד להם את האמת, חלה אותם. לא. אומר רבי נחמן הקדוש, אם משה רבנו היה אומר להם את האמת, הם לעולם לא היו חוזרים לתשובה. כי האמת יכולה להוריד את האדם לתחתית, לשבור אותו, לא לעלות אותו יותר, להוריד אותו לרצפה. אבל זה האמת רבנו, נכון. זה האמת, אבל לפעמים לא צריך להגיד את האמת. כי האמת יכולה להרוס את הבן אדם, לרמוס אותו, לרצוח אותו. בואו לא נהיה כאלה. היה איזה בר מצווה, ילד עלה לעלייה לתורה שלו. היום אולי בין המשמחים בכל החיים שלו. עומד על ידו איזה מישהו, אי אפשר להגיד על עצמו שהוא רב, הוא לא רב בכלל. לא הייתי קורא לו אפילו דתי, לא הייתי קורא לו אפילו שום דבר. מה אומר לו לילד? מסכן. מה אומר לו? לאבא שלו, שהילד ישמע, תגיד לי, מה זה התספורת הזאת שיש לו? זה תספורת של גויים. נכון, אולי זה, אולי זו האמת. אבל מה אתה רוצח אותו? אבל מה אתה הורג את הבן אדם? ביום הכי שמח שלו, מה אתה עושה את זה, ילד? ולאבא אתה אומר את זה עוד? להוריד אותו? כי יש מחלוקת, בית שמאי, בית הלל. כיצד, איך אתה משמח את החתן והכלה? איך אתה משמח אותם?
סליחה? סליחה? נכון. הלל אומר, תגיד לו, לחת לנו, קלה ענה, לחסות ענה, ניצא, וזה נתן לה. אבל אולי לא יפה בעיניי. ואת שמי אומרים, תגיד לו כמו שהיא, חוערת, חוערת אחי. תגיד לו שהיא כזאת. הלל אומר, מה פתאום? תגיד לו, קלה ענה לך, אבל זה שקר. נכון. בעיניו היא קלה ענה לחסות ענה. בעיניך יכול להיות שלא. כי מי אכפת מהאמת שלך? למי אכפת מזה בכלל? מי שמך להגיד את האמת לאנשים לרמוס אותם? תורה אמרה שמותר לשנות. לא, זה האמת שלי. אנשים היום הורגים בשם האמת, תזכרו רבותיי. בואו לא נהיה כאלה. בואו תמיד נאהב, נכבד, נעריך. כל אחד. נאהב את החבר שלנו. לא נרמוס אותו, גם אם זו האמת. אתם יודעים למה הוא לא יכול להגיד לו את האמת? זה שבא לחבר את החתן והכלה? כי הוא לא יכול להחזיר את זה עכשיו. חבר שלך עכשיו קנה איזה מעיל, חברה שלך קנתה איזה סמלה. נו, ריקי, איך הסמלה? מה את אומרת? היא מכוערת דיבים, נכון. אבל היא לא יכולה להחזיר את זה עכשיו. היא כבר קנתה את זה, היא התלהבה מזה. אל תהרוס לה את זה. אל תהרסי לה את זה. איך הנעליים? נייק שוקס, ער. איך הם? צבע כתום זוהר. מכוער של החיים. אבל אל תהרוג אותו. וואלה יפה, צדיק שמה, איזה פצצה. נעל יפה. אשריך, תחדש. תלך בדרכים טובות. לפרגן. לפעמים האמת היא לא כזאת היא חשובה. כי האמת לפעמים גם הורגת. אנחנו רוצים לאהוב את החיים. רבי אלכסנדרי סובב עם בקבוק מים בשוק, אומר לאנשים, מי רוצה חיים? ככה עם הבקבוק מים. מי רוצה חיים? והתחיל לרוץ, כולם רצו אחריו, אהב לנו חיי, תן לנו חיים. עלה על הבמה, מה אמר להם? מי האיש שחפץ חיים? אוהב אם לראות טוב, תראה טוב. נצור לשונך מרע, שפתיך, אל תדבר מרע. סור מרע, תפסיק לעשות דברים רעים. תעשה טוב, תבקש את השלום, תרדוף אותו. זה השיעור שלנו, רבותיי. זה השיעור שלנו. איך אמא של אביתחי, איך היא כתבה לנו? הוא היה גדול מהחיים. הוא היה אהוב. הוא היה פוחד מגזל, אפילו של 3-4 שקל. מי יגור באוהליך? מי ישכון בארקותיך? מי זה? זה שלא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. זה שלא נתן בנשך ושוחד על נקי לו לקח. מי שעושה אלה לא ימות לעולם. תיקחו מהשיעור הזה רבותיי, היום באנו לעילוי נשמתו של דוד חיים. בואו נקיים את משהו הכי אהב. שמירת הלשון, שמירת הפה, לדבר דברים טובים. אני אומר לכם את זה, אני הראשון שצריך להתחזק בזה, פה מכולם. כל שיעור שאני מדבר אותו, אני מדבר אותו קודם כל אליי. רבי ישראל מסלנט אמר, קודם כל, אני צריך להחזיר בתשובה את עצמי. קודם כל לדבר דברי מוסר למי? לעצמי. אחרי זה לכולם. אחרי זה כולם. אני קודם כל התחזק בעצמי, אחרי זה אני. והוא התחיל את התנועה של המוסר בעולם, והוא. לפני 100 שנה. לפני שאתה נותן כל מיני מוסר לאחרים, תסתכל על עצמך קצת. לפני שאתה אומר לאנשים בואו נעשה שלום, תסתכל אם יש לך שלום בבית קודם. בסדר? לפני שאתה הולך לעשות כל מיני אחרים, אנשים שלום, ואתה רודף שלום ואוהב שלום. תראה אם קודם כל האנשים מסביבך, הקרובים אליך, ושלום. לפני שאתה מסתובב עם שלטים של אהבת חינם, וכותב בכניסה, גם לטבריה, גם איפה שהמושב פה ביציאה, ואף אליך כמוך, ששריך, כל הכבוד. אתה באמת מתנהג כמו ואף אליך כמוך לכולם? תשאל את עצמך את זה. אתה באמת אוהב את האורח הזה עכשיו שנכנס בדלת ביום שבת, והתיישב לך במקום שלך בבית כנסת?
אתה באמת עכשיו אוהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, וחג, וכל הכנסת מלא, מפה לפה, אתה צריך עכשיו לשבת במשך שעתיים על כיסא פלסטיק, אתה באמת אוהב את זה, או שאתה רוצה עכשיו להעיר לאיזה מישהו ככה, להגיד לו, אתה יכול להגיד לו שזה המקום שלי. לא דיברנו בכלל על דיבור בבית כנסת, שזה שיעור שלם, אבל תיקחו מהשיעור הזה את המיטב. תמיד תזכרו. תדרשו חיים. תדרשו את החיים. הכי חשוב. קהל קדוש, שכל הדברי התורה האלה שדיברנו, יהיו לי משמעת, דוד חי, זכרו לברכה, בן? רות וליאור, השם ישמרם ויחיהם, ניתן להם כוח ועזר וסיוע, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם נחמה גדולה וישועה גדולה להם ולכל המשפחה ולכל המושב הזה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותם בתוך שאר אבלי ציון ובתוך כל עם ישראל הקדוש. אני רוצה שבאמת תתחזקו מהשיעור הזה, לא בשבילי. תיקחו מהשיעור הזה כמה דברים, לא בשבילי. אני סך הכל באתי להקריא, לדרוש את מה שהקדוש ברוך הוא אמר בתורה הקדושה. יש שני פרשיות שמדברות על זה, שני פרשיות שמדברות על העניין של הלשון הרע. תזריע מצורע, אומר הרמב״ם, זה פלא גדול שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם קודם כל נגעים בבית, הקירות מתחלפים לצבעים צהוב, לבן, שברים, אחרי זה נגעים בבגדים, נותן לו אותות. באף עבירה אין דבר כזה, אומר הרמב״ם. נותן לו אותות בבגדים, בזה, אחרי זה אותות בגוף. תתעורר, אתה מדבר לשון הרע, תתעורר. גם היום יש את זה, רבותיי. היום אנשים לפעמים חוטפים נגעים גדולים, והם לא יודעים ממה זה. תפילות לא מתקבלות, תחשוב עוד פעם למה. דברים לא קורים לך, תחשוב עוד פעם למה. תתחזקו בדבר הזה. זה דבר שהורס להרבה אנשים, הרבה מאוד אנשים, גם את החיים, גם את הזיווג, גם את הברכה, גם את הפרנסה. תשתמשו בדבר הזה רק לתועלת. הפה הזה שהשם נתן לנו, זה רק לתועלת. יתחזק בזה בעזרת השם. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, שוב אני אחזור, 052-977-1033. בבקשה, אחת אחרונה, הבאנו לפה היום ספרים של הרב שלי, ספרים שאנחנו הפסקנו באיזשהו מקום למכור אותם, אנחנו לא מוכרים אותם יותר. מי שמכיר את הארגון שלנו, הוא יודע שאנחנו לא מטרימים אף פעם, לא בתחילת השיעורים, לא באמצע ולא בסוף, לא חד ושלום הוראות קבע או דברים כאלה. ואנחנו באמת באמת עושים את הכל מהלב ולשם שמיים בלבד. אנחנו לעולם, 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 שם יהיה בעוזרנו, לא נבקש עזרה לשיעורים ולשום דבר אחר. מי שעוזר לנו בעריכה ובצילום, זה נטו המזמינים של הערב. אנחנו לא מבקשים אגור אף פעם מהקהל הקדוש. הבאנו לפה היום ספרים, שפעם היינו מוכרים אותם ב-50 שקלים, את הספר הזה. היום אני לא מוכר לכם אותו, אני גם לא מתכוון למכור אותו. יש לנו מישהו שהוא קרוב אלינו מאוד, שהוא מתחתן, ולצערנו הרב אין לו כלום בבית. הוא אפילו ניסה לעשות איזה משהו עם ה... זה מה שאמרו לי עכשיו ככה לפני השיעור. מיטה יהודית, אין לו, אני חושב שעכשיו כן בסוף, לא יודע, השיגו לו או לא השיגו לו, אני לא יודע את זה. מי שייתן לנו לספר הזה 50 שקל ומעלה גם יקבל ספר במתנה, וה-50 שקל לא הולכים אלינו, הם הולכים להכנסה את הקלה והחתן. זה לא לחלק, מי שמכיר את הרב שלי ואת השיעורים שלנו, יודע שכל מה שקורה אצלנו זה נטו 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 הולך לזיכוי הרבים, שום דבר לא הולך אלינו. וגם היום, הבאנו את הספר הזה, הוא פה? כל מי שירצה לתת לפחות מינימום של 50 שקלים גם יקבל ספר במתנה, וגם הכסף הזה ילך בעזרת השם להכנסה של החתן והכלה. מי שרוצה לתרום לו ישירות, אני אתן לו את הטלפון שלו, יכול לעשות לו טלפון, ובאהבה גדולה אנחנו סך הכל מנסים לעזור לכל מי שפונה אלינו תמיד תמיד תמיד. קהל הקדוש, תודה רבה שהקשבתם לי.
אני מקווה שהשיעור הזה עשה טוב ויעשה טוב, בין פה, בין אם זה בבית, יצאו ממנו, אני מאמין, איזה לפחות שני תקצירים שיעברו לאלפי אנשים בארץ ובעולם, לעילוי נשמת דוד חי, זכרו לברכה, בן רות וליאור, השם ישמרם ויחיים ויאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים. קהל הקדוש, תודה רבה לכם. רבי חיים הנקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך ירבה להם תורה מקרות שנאמר, אדוני יחפש למען ביתו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Thank you.